This is for pentatonic. Yeah. I mean, you know, fourth and pentatonic is the same. Yeah. Also, yeah. Someone showed it to me. Yeah, yeah. Contemplation. שני צליגים אחר כך, אני לא... אתה יכול את כל החתיכה של מה נחשב? כולל טריולה זה גם אפשר. כולל? זה לא טריולה, אם ניגרת את זה טריולה, אני גרוע. אתה הבנת? אז זה נשאר. אוקיי. לא, אני גרוע, אם שמעת את זה כטריולה, אתה... אני קורא לזה טריולה כרגע. ענייני עריכה זה בטריולה. Yeah, but...